שלום לכם, היום אנחנו נראה את ספר הקידוש שנקרא ספר הקידוש דגם 073. זה ספר, כמו שאתם רואים, ספר שהוא מאורך, הוא לא בא בצורה רגילה. ספר מאוד חמוד, יש בו הבלטות כמו שאתם רואים של זהב, וניתן לעשות גם הטבעה פה בצורה כזאת של מזכרת וכל הדברים האלה. דפי כרומו בפנים, מאוירים ויפים, יש פה כל מיני שירים נחמדים כמו נגילה הללויה וכל מיני שירים נחמדים, ובנוסף יש פה קידושים לכל השנה, כל חג והקידוש שלו. ספרון מאוד נחמד של מכון הקודש, יפה לחלוקה באירוע שלכם, וגם יש אותו בצורה כזאת של צרפתית או אנגלית, אנגלית פונטית או צרפתית פונטית, גם מאוד נחמד, ושיהיה לכם מזל טוב כמובן.